על התקופה, הסיבות, מדוע הקימו את המחתרת, מה היו התפקידים שלה ומה עלה בתורה. בבית אהרונסון יש כנהרת תספור, בה חברי דיגל היו עושים את הפגישות הסודיות שלהם, בהם היו שומרים את הרבים ואת המסמכים החשובים, והמבקרים יכולים לחזור לאחור בזמן ולחשוב על האחר. תודה רבה. מי רוצה לענות? הקבוצה? כן, נראה לי במוזיקה, בכל של מוזיאונים. כן, אבל איפה? באיזה חלק? בחלק הראשון. בחלק הראשון. החלק השני זה בית אהרון אהרונסון, של משפחת אהרונסון, והחלק השלישי זה אהרון אהרונסון. זה בחלק הראשון, אוקיי? טוב, יופי, בואו נמשיך. אנחנו רוצים להמליץ לכם ללכת לטיול במאורות בית שלו. הכנו לכם ממוצע על חברי הקבוצה, אלעד, אלינה, גן לאומי בית גוברין נמצא לא רחוק מכאן, בכביש בין בית שמש לקריית גן. מערות חצובות בסלע שנקרא קרטון, קל לחצות בו. המערות שימשו למספר דברים. מערות קבורה הן נקראות בגלל... מערות קבורה מכילת משתו בפני אויבים, מקום לגידול יונים. מחסנים ובתי מלאכה. בגן הלאומי יש עשרות מערות, למשל מערת הקולומבריום. מערת הקולומבריום שימשה לגידול יונים, יש בה כ-2,000 כוכים לגידול יונים. היונים שימשו למאכל או להקריב כפולחן, ובזבל של היונים שימשו לגידולים חקלאיים. מערות המבוך. מערות אלו הן 30 מערות מחוברות יחד, אפשר לזחול בהן זמן רב וגם ללמוד על העבר. מערות קבורה צידוניות. במערות אלו קברו אנשים מהעבר, אפשר ללמוד שם הרבה וגם לראות שרזור של ציורים על הקיר. הפתח צר ונהיה מנעשה רחב יותר. אמפי תיאטרון היה מיועד למקום בילוי ובידוי. הגן הלאומי בית גוברין, מקום מרתק, ויש לו חשיבות היסטורית גדולה. אפשר ללמוד על חיי האדם בעבר. תודה רבה. הכותל? בואו. אנחנו רוצים להמליץ לכם ללכת ולבקר בכותל. חברי הקבוצה, דניאל ג', גיא, אור, נעמי ואני זוהר. הכותל הוא קיר התמר שמקיף את הר הבית כבר 2,000 שנה. לכותל יש 3 חשיבויות, לאומית, דתית והיסטורית. כמה עובדות חשובות על הכותל. במאה הראשונה לספירה, הורדוס החל בסדרה של שיפוצים. הכותל בנו ליד הר הבית בשטח קטן. הורדוס החליט להרחיב את בית המקדש ולכן הקים 4 קירות תמך. אורכו של הכותל הוא 488 מטרים וגובהו 30 מטרים. הכותל עשוי מאבני קיר. ישנם אבנים שמשקלם טון וישנם אבנים שמשקלם כמה מאות טונות. הרומאים כבשו והרסו את בית המקדש בגלל שהאבנים היו גדולות מדי, 40 עד 50 טון, הרומאים לא הצליחו לפרק אותם, והם נשארו עד היום. בית הכנסת... רגע, כותרת, אתרי בסדר. אתרים של סביבת הכותל. בית הכנסת לא נצחה. בבית הכנסת שחזרו שעוד כרתי הכנסת, לפני שנחמר. ומספר את סיפור חלוצים במאה ה-19, בירושלים. מאחורי
ירושלים לפני כ-2,700 שנה. מרכז שרשרת הדוד. רגע, תעבור שקופית עליה. מיצג אור קולי שממחיש את הדורות של העם היהודי. מנהרות הכותל מגלה אותה מופלאה על ירושלים ועל החיים בה לפני אלפי שנים. מנהגים בכותל. ברכת הכהנים בכותל מתקיימת פעמיים בשנה, בסוכות ובפסח. בברכה מתכנסים המונים בכותל המערבי ומברכים את העם לכל תפילה אלוהים. טמינת פתק. נוהגים לכתוב בקשה על פתק ולטמון אותו בקיר התמ... בקיר. חגיגת בר מצווה בכותל. מסורת של רבבות משפחות מישראל ומהתפוצות. טקס זה סמל לעוצמת מדינת ישראל. יש אווירה של אחדות וקדושה, חוויה בלתי נשכחת לכל בר מצווה. של הקיר מתקשות על תקרת המערה, ומכאן נוצר מתים.
במקרה בגלל פיצוץ שקרה במחצבה בהר טוב, המערה נפתחה למקרים בשנת 1977. מערות נטיפים בעולם. האם תהיתם לעצמכם, יש רק מערת נטיפים אחת? לא, יש עוד שני מערות שנפתחו בירושלים, וגם מערה בקנטקי, שהיא המערה הארוכה ביותר. לאחרונה נתגלו שתי מערות נטיפים חדשות בהרי ירושלים, במהלך הנחת קו מים בהרי ירושלים. תודה, כל הכבוד. שלום, אנחנו רוצים להמליץ לכם סיור בעין שמר. חברי הקבוצה, אנה, ולה ובייפן, ואני ושם. עין שמר נמצא באזור שבט מנשה, הוקם על ידי תק"ל, קרן קיימת לישראל, ב-1927. לא ידוע למה הוא נקרא בשם הזה. אולי בגלל שהיה איש שקראו לו שמר, שקנה מעמרי המלך את השטח של העיר שומרון. או בגלל תנועת השומר הצעיר. תנועת השומר הצעיר זה תנועה שהוקמה ב-1913 על ידי נערים ונערות שרצו ליישב אותה. בשנת 1913 השומר הצעיר הקים את היישוב עין שמר, והתנאים לא היו קלים. למשל, מחסור במים, מחלת הקרקחת, והיישוב היה מרוחק. בשנת 1917 התיישבו 10 חברים, והם חיו בשני צפים והם היו חקלאים. במלחמת העולם הראשונה בנו חברי היישוב חומה שתגן עליהם מפני הערבים שתקפו יישובים מפחידים. כיום גרים כ-400 חברים, והם יש להם משק מפותחים וחקלאות. ואחר כך גם
להקליט את זה במחשב, נכון? זה גם היה קצת חלק מורכב, וקצת למדנו איך להתאמן בכל הכל. יפה, תודה. כן. אני יודעת כאשר להתגבר על הפחד של הפחד קהל. יופי, אז זאת הנקודה שאני רוצה קצת להתמקד בה. אנחנו, ככה אני קצת שיתפתי אותם את הילדים, בחוויה האישית שלי, שאני שנה שעברתי את הסוהר השני שלי, וגם כן הייתי צריכה להרצות, למדתי אומנות, למדתי חיוך חברתי ולמדתי אומנות, אומנות יהודית. וכל הסטודנטים שהיו, זה מדריכים במוזיאונים, ואני, לא, אין לי שום ידע באמנות, זו ההתנסות הראשונה שלי. ואני ממש הייתי עם חששות ופחדים וכאבי בטן, אבל קצת החשש פג בעקבות השיתוף שלי איתה, השילובי עם הסיפור שלי, ובנוסף אנחנו גם למדנו איך אנחנו נשתדל לעשות את זה, שזה יהיה באופן טבעי ולא ככה שאנחנו מספרים את הסיפור בצורה לחושית, ואיך אנחנו, ככה, מה עשינו, מה דיברנו, איזה נקודות. אוקיי, נספר במילים שלנו, מה לגבי שפת הגוף. נכון. מה? קשר עין. קשר עין, מה לגבי שפת הגוף? עם הידיים. שמה? להרגיש יותר חופשי. נכון, להרגיש חופשי, ולא להחזיק ככה את הידיים שהן נכון. לא לדבר כמו רובוט. מה? לא לדבר כמו רובוט. לא לדבר כמו רובוט, נכון. אתם ראיתם שחלק מהתלמידים עדיין לא איבדו את התהליך, אבל זה משהו שהוא נרכש עם הזמן, וזה באמת הייתה הדגמה ראשונה, טעימה ככה ראשונית, שאני חושבת ש... היה מאוד כיף לשמוע אתכם, עשיתם את זה מאוד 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 יפה, ויש הורים שרוצים למשך את הילדים, להגיד כמה מילים, אנחנו נשמח. נראה שהם משקיעו מאוד, ממש, והם באמת ידעו לשווק את המקומות, וכל הכבוד, כל הכבוד על כל הדרך העשייה, גם העבודה שיתוף פעולה, גם היכולת הצגה שלהם, זה מאוד מאוד קשה לנו, זה קהל, זה מרגש, ממש כל הכבוד. תודה. עוד הורים שרוצה לשתף? מה, אתם גם תמידו שיהיה כמו תלמידים? נעבור לכם שיעור? לא? טוב. מה, לשתף במצגות שהצגנו? פספסת אותנו? פספסת אותנו. טוב. אז אני רוצה בהזדמנות הזאת להגיד לכם, תלמידים, אתם הייתם נפלאים ונהדרים, אני למדתי עליכם קצת יותר בעבודת החקר. למדתי שיש ילדים שהם ילדים שמוביל קבוצת ילדים, וזה לא פשוט בגילאים האלה, שיודעים ככה לאסוף את החבר'ה שלהם ולדאוג שהם יהיו רציניים ואחראים. למרות שהייתה חלוקת תפקידים, כמו שאופיר אמר, הייתה חלוקת תפקידים ברורה, אבל היה בכל קבוצה איזה דמות אחת או שתיים, שהייתה ממש מנהיגה ומובילה, וזה גם אתם תראו את זה בתעודות שבסוף שנה. והתהליך הוא היה לא פשוט, הוא לא היה קל, אבל אני חושבת בזכות ההתמדה והעקביות של הילדים והרצון שלהם ככה לחקור וגם להתנסות בפעם הראשונה, הובילו לעשייה מקסימה. אתם רוצים קצת לספר על הדגמים? כן? הקבוצה של בן גוברין, מה אתה מחליט? בוא, זה, ואז אתה תחלק להם את מה שצילמת. עשינו דגם של מערת הפעמון. כן. אוקיי. לא? אני מסבירה. אז איפה את, גלינה? בואי תסתכלי מעל הפתח של המערה. מעל הפתח של המערה. לא, סימון, הפתח של המערה הוא המערה בצורה של פעמון. מה? זה לא אמר שהפתח של המערה. נו, נכון, איפה היא, גלינה? נו, תספרי. הפתח של המערה הוא עגול, נכון? והמערה עצמה היא עגולה. ומה מיוחד בה? אני רוצה להגיד, לא שומעת, אוקיי, נכון, יש לה עיגול למעלה, הפתח צר,
שגם הראו לנו בטיול, במדריכה שהייתה איתנו, שאפשר לטפס את זה בזמן שבועה. כן, היו כאלה חורים. אבל לא, זה לא, זה לא. זה שלא מסעים. אבל לא, זה לא. מה, זה סיימת עם המסעות? מה נעשה? אז לאן רוצה לחלק לכם דף מידע שהוא הציע לעבר, שהוא הוציא ביוזמתו על המערה. הקבוצה השנייה של מוזר חיל האוויר, בואו תספרו בקצרה מה הכנתם. נו, יסמין, בואי! אז אני חייבה אותה. וליזה רוצה. וליזה, בואי! יסמין, מה, אני רואה בישנים? דגם של מטוס. אוקיי, זה מטוס שמלא. במסלול, וזה מה? זה שבתצוגה. תודה. ויש לנו פה את הדגל של הכותל. הקבוצה של אל שמר, אתם רוצים לספר? מה עשיתם באל שמר? בא לראות. תודה רבה. תודה רבה לכם, נאורים, המקסימים שבאתם.